לי זה היה קו אדום. חיפשתי עוד יהודיות, במיוחד אלו שפחדו מהערבים, שהם דיברו איתי בצורה של, אוי, אני מפחדת להיפגש, מה הם יגידו, מה הם ירצו. זה הפרות מאוד קשות של זכויות אדם, שאני חייב לומר שגם בג"ץ משתתף בהם, כי בג"ץ מעולם לא היה מוכן לתת איזו הצהרה שיש להם זכויות כאלה ואחרות. שאני? כתף אל כתף עם מסתערבים בתוך הכפר חוטפים מחבל בשתיים בלילה, אז אני שם נחשב למלך ישראל. אבל כשאתה בארץ ואתה זה, אתה ערבי סוג ב'. החלוקה הזו לבתי ספר יהודים וערבים, זה משהו שלקח לי זמן להבין את עוצמת הפשע של הדבר הזה, ורק תוך כדי ולאורך שנים הבנתי עד כמה הדבר הזה מסליל אותנו לחיים בנפרד. אז לגבי כיבוש, המדינה, ודאי שהחרדים סמכו מאוד על השחרור של הכותל, סמכו מאוד על שחרור חבלי ארץ ישראל. מצד שני, הרבה חרדים לא ראו בעיה בחילופי שטחים. ג'סר זה גן עדן. יש הרבה אנשים טובים. את הכתבות האלו לא תראו בגופי התקשורת המרכזיים. אין כאן סנסציה, אין דם, אין בהכרח סיכויים לרייטינג בחברה שמשועבדת לריגושים ועיתונות המשועבדת לסקופים. הכתבות הללו אמנם שמות קונפליקט במרכזן, אך מזווית אחראית שרוצה להעלות מודעות לסיפור מורכב מתוך דאגה ואחריות ליישובו. בואו נתחיל מפה אם יש עולמות תרבות של החברה הערבית. ערבה, מג'דיידה, 35,000 איש ואין להם אולם תיאטרון. ארבע שנים אני אספתי סיפורים עד שהסכימו לתת לי. הם אמרו לא, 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 זה נורמליזציה, מה את רוצה ראויה? את רוצה שאנחנו ניתן לך סיפורים שיתורגמו לעברית? מה השתגעת? הכתבות נעשו במשך 3 שנים במסגרת התוכנית עיתונות שלום, פרויקט משותף של הטלוויזיה החברתית ומדרשת האדם. תקשורת שלום היא תקשורת בעצם שמניחה שאם אנחנו נמצאים בסיטואציה של קונפליקט, היא רוצה לא לקדם את מערכת היחסים הקונפליקטואלית ולהזין אותה, אלא להפך. איך לעשות תקשורת הוגנת, איך לעשות תקשורת שהיא מקדמת שוויון, מחוקרת שאלות של יחסי כוח. זה בהחלט איזושהי אידיאולוגיה שנכנסה לי ללב, לנפש ולעשייה שלי. בפרויקט השתתפו כ-180 נשות ואנשי מדיה, ערבים ויהודים, שביקשו ללמוד במסגרת משותפת על הסכסוך המתמשך, מתוך כוונה ליצור תקשורת אלטרנטיבית, כזו הלוקחת אחריות על הסכסוך ונוטעת גם תקווה. עסקנו בסוגיות הקונפליקטואליות הישירות של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, וניסינו לשאול את השאלות איך עיתונות שלום צריכה לטפל בהן. עסקנו בקבוצות המודרות משיח השלום, שאנחנו בדרך כלל לא שומעים את הקול שלהם ומה עמדותיהם ומה הם חושבים ואיך הם רואים גם את המלחמה וגם את תהליך השלום. מה בין חופש הביטוי להסתה? להגיע לשטח, שמה לראיין את האנשים, לצלם בפועל. לדבר על סוגיות שהן באמת קשות ולנסות ככה להבין אחד את השני. אני אחתתי את הדוות ווסעתי למעלומת תעתי בכל מה יחוס לסחפה. כתבת מקלי אנו صديقتي סיגל عن تحسين مباني الرمل ومركز الرمل. הדבר בעצם שהכי תרם לי בתוכנית הזאת זה היה בעצם החיבור להכיר את הסיפורים האישיים ולהרחיב בעצם את התודעה שלי לגבי מאבקים של אוכלוסיות מאוד רחוקות. זה גרם לי להרגיש הרבה יותר קרוב לשטח ולהבין גם על עצמי שהשיח שלי הוא מאוד מוגבל וכל הזמן צריך ללמוד איך להרחיב אותו. اخترت الموضوع 48 كانت الفكره من زميلتي وانه الاشي كمان بيمثلني انا كصبيه عايشه بدوله اسرائيل بيمثلني كانسانه وانه بيمثل قضيتي كعربيه. התוכנית עיתונות שלום הפגישה גם את הציבור הרחב לתכנים. החל מפרסום כל תכני הרצאות ברשת לצד הכתבות שהפיקו בוגרי התוכנית, ועד לערבי שיח לקהל הרחב, אליהם הוזמנו נשות ואנשי תקשורת מהזרם המרכזי כדי לדון במתח ובדילמות שלהם בנושא. אבל אתה לא קם בבוקר מרגיש שהתפקיד שלך זה להביא סוג אחר של תקשורת, תקשורת שמקדמת שלום לעומת תקשורת שרק מנציחה את השיח המפלג. ולכן בעיניי הדבר היחיד שחשוב, כן? היחיד, הסקופ זה הדבר בעיניי, זה הדבר המזוקק ביותר של להיות עיתונות, אם אתה מביא סקופים. אם לא, בעיניי זה סתם. לדעתי, רוב רובם של כלי התקשורת הם מגויסים,
לטובת השימור והשמירה על התדמית הדמוקרטית הליברלית של מדינת ישראל. בתום 3 שנים בהם רצה התוכנית בתמיכת האיחוד האירופאי, מחפשות הטלוויזיה החברתית ומדרשת אדם פרטנרים להציד את הפרויקט הלאה ולאפשר לנשות ואנשי מדיה נוספים להפוך לשגרירים של עיתונות שלום. It's great to be here for the final event of this project on peace journalism. This is peace is something very important for us the European Union and journalism of course it's part of freedom of expression, freedom of the media is something very important. What is very important in this kind of project is what we call the people to people, like people meeting each other, talking to each other, disagreeing. It's important also to disagree, to discuss. And that's a kind of moment when we are together. אני חושב שכל מי שמעצב את דרכו בעולם התקשורת חייב לדעת חלק מהדברים המרכזיים האלה. אנחנו מתייחסים לשלום, אבל זה תופס גם לגבי אתיקה ולגבי האופן שבו אנחנו רואים את האחר והאופן שאנחנו מסקרים את האחר. אני חושב שכל אדם שמתחיל בתקשורת כדאי לו מאוד להיות כאן כדי ללמוד את הדברים האלה. אין שום מקום אחר שאפשר ללמוד אותם.